גייז, מה קורה? אז היום אני איתכם עם סרטון סופר מרגש, כי כמו שאתם יודעים, אני כבר לא מעט זמן באורח חיים קצת יותר בריא, מנסה לבשל קצת יותר, מנסה להשתפר בבישולים קצת יותר. אז חשבתי לסרטון היום, אנחנו נלך למישהי שמבינה בזה הרבה יותר ממני. אנחנו הולכים לעילית סביר צידון הביתה, היא מעבירה סדנות בישול מהממות בתחום התזונה הבריאה. אז יאללה, בואו נקווה שיהיה קצת תקווה בשבילי היום. אחת המנות הכי מדהימות, הכי יומיומיות אצלי בבית, הם גם, זו מנה שמתאימה גם לאירוח. זה ייקח לנו בין 2.5 דקות ל5.5 דקות להכין את המנה נשבת. מנת דגים מדהימה מדהימה. היא כמובן דלת פחממה, בלי קשר, והיא בעיקר פשוטה ונורא נורא נורא טעימה. אז מה שאנחנו עושות זה כזה דבר. שמן זית במחבת, אני גם מאוד אוהבת את המחבתות האלה, כי אני מתחילה איתם על האש, ואז ממשיכה איתם בתנור. אוקיי. את מבינה? אז כל מחבת שאת מתחילה איתה על האש וממשיכה בתנור, זה המחבת שאת צריכה. אוקיי? עכשיו, בא לך לפרוס את השום, כזה כן, דק. כן, זה אני יכולה לעשות. יפה. תפרסי אותו דק. בינתיים, אני מדליקה את האש ומתחילה לחמם את השמן. אני לא מתקמצנת בשמן, אבל כל אחד ישים בבית כמה שהוא אוהב. אפשר להחליף את זה עם שמן קוקוס, או שזה יצא לא טעים? דווקא זה יכול לצאת טעים, כי אנחנו יכולים לשים פה גם קרם קוקוס. אוקיי. אבל אולי זה יצא קוקוסי מדי, אז תלוי כל אחד במה שהוא אוהב. בזמן שאת חותכת את השום, אני בינתיים, המחבת מתחממת מאוד מהר, אז אני אכניס בינתיים את העגבניות שלנו. חתכתי עגבניות שרי חצי, ואני פשוט צורבת אותן. אנחנו צורבות קצת את העגבניות וזורקות פנימה גם את השום. אוקיי? יאללה, תכניסי פנימה את השום. עכשיו אנחנו יכולות להסתפק גם רק בעגבניות ושום, אבל אני רואה שיש לנו גם טרד, אז בואי נזרוק גם טרד פנימה. בואי נראה כמה מתחשק לך. אוקיי. נבדוק את החושים שלך. זה, אני יודעת שטרד נורא מצטמק, אז כאילו בדיוק, אז לפני שהשום נצרה, זה מאוד חשוב, אנחנו נתחיל לפרוק פנימה, במקרה שלנו קרם קוקוס. כמה? תשאלי כמה. כמה? לא יודע. אבל עד ששומעים את זה. עד השקט, כן. או, יפה, עד השקט. אני אגיד לך כמה, כשאני אניח את הדגים בתוכו, אני רוצה שבערך עד חצי מגובה הדג יהיה בפנים וחצי מגובה הדג בחוץ. תוסיפי קצת מלח פלפל. וואי, כמה? לא יודעת. הנה. כזה, אבל all over, יפה. כמה שעה שלי מחליטה. בדיוק, you are the boss. דג, את מסוגלת לגעת בו או שאת רוצה שאני? אני צריכה לעבור את ה... את צריכה לעבור את המסורת קדימה, תראי. פה, זה כבר בלי עצמות והכל? זה בלי עצמות, זה רק הפילה. ושימי לב שבינתיים אני מסדרת את זה למחבת עם האור כלפי מעלה. קרואה ותניחי עם האור כלפי מעלה. ותכף תראי גם למה עם האור כלפי מעלה. כדאי שכל החתיכות יהיו באותו גודל, כי כשאני אכניס לתנור אני לא רוצה שאחד יהיה יבש או זה. בסדר? Okay. בואי נסיים גם את אלה. תראי, זה מנה יפה. ממש. לא מדדנו זמנים, אבל כמה זמן היא לקחה? מה, זהו? כן, רק להכניס את הנור הזה. וואו, זה באמת... נכון, כלום וכלום? אני מרגישה שאני יכולה לעשות את זה. שישי אצלך. אני מרגישה קצת שכאילו הגעתי הביתה פה. יא, אמיתי. להגיד לך משהו? קודם כל, זה באמת מחמם לי את הלב לשמוע. גם אני שומעת את זה בסדנות, שאנשים פשוט מרגישים בית. כן, זה אמיתי, זה כאילו... כי זה, לפעמים הולכים ורואים בטלוויזיה או בסדנות או כל מיני, אתה אומר בראש מאחורה, אבל אני לא אכין את זה. וזה כאילו בול, זה גם האוכל שאני אוהבת, זה גם באמת קל, זה כאילו, אני אכין את זה. זה רתח, אני סוגר את האש. מה שאני רוצה עכשיו, התנור שלנו ל-230 נניח, ולהעביר אותו למצב גריל. שיהיה קריספי. שיהיה קריספי, יפה. ואז זה גם לא מייבש את הדג מבפנים, אוקיי? שבינתיים יתבשל לנו פה בסוס. תבדקי שזה לא חם מדי ואת מעבירה לגריל, אוקיי? משהו כמו 10 דקות, רבע שעה והדג שלך מוכן. וואו. היא מצד אחד, היא הכי פשוטה שיש, היא כאילו כל כך פשוטה להכנה, את אומרת, אוקיי, מה יש פה ללמד? מצד שני, היא נורא יפה. היא גם טעימה מאוד ליום יום, והיא גם תוכל להריח איתה, את שמה כזאת פאה על השולחן, כן. כשאת מערכת את מלכת העולם. וואו. בגלל שזה יוצא גם עם רוטב של הקרם קוקוס, אגב, במקום הקרם קוקוס גם אפשר שמנת מתוקה. למי שעושה תזונה לואו קאב או קיטו, בקלות יכול גם שמנת מתוקה, לא לכולם זה מתאים כמובן. אבל נראה לי הקוקוס יותר טעים, לא? מדהים. שאלה. Yeah. אולי אני קצת יותר מדי חוצה מעבר לגבול היכולת שלי, אבל אם היינו מוסיפים לזה גם קארי, מדהים. שהרבה פעמים אני הולכת לקופסת התבלינים שלי, ואני רואה מה בא לי להוסיף שם. זה יכול להיות קורקום, כפית קורקום הייתה עושה לזה כאילו מקום אחר לגמרי, וגם פפריקה. גם הקארי,
ויהיה מדהים, מדהים, מדהים. כי נגיד אני תמיד יודעת שקארי וקוקוס היא כאילו הולכת טוב ביחד, נכון? כן, אני לא שמתי את זה כי בשבילי זה כבר קצת ה-obvious. בא לי שתראי ככה, בלי טעמים, בלי כלום, זה יותר לכיוון ה-clean food. בלי יותר מדי טעמים, בלי זה, ובכל זאת זה יוצא מאוד מאוד עשיר וטעים ועם המון דברים לפנים. באמת באמת למדתי המון ואני מרגישה הרבה יותר ביטחון עכשיו ללכת ולבשל למשפחה שלי. אז המון המון תודה. אז ביי!